שלום רב. אנחנו בשאלה מספר 4. אלון ישן 10 שעות בלילה, ואילו עד ישן 12 שעות. בכמה אחוזים גדול מספר השעות שישן עד ממספר השעות שישן אלון? שתנו בכמה אחוזים גדול. שתנו בכמה אחוזים גדול, אנחנו בעצם צריכים להשתמש בנוסחת ההפרש באחוזים. אני מזכיר שמה היא אומרת? היא לקחת את ההפרש חלקי השלם ולהכפיל ב-100 כדי להגיע לאחוז. בואו נפתור. אלון ישן 10 שעות או עד ישן 12, אז יש לנו הפרש, זה 12 פחות 10 ו-100 שלם. בכמה אחוזים גדול מספר השעות שישן עד ממספר השעות שישן אלון? ממספר השעות שישן אלון, ממפה למרמזת 100 שלם, אז אלון לא שלם, 12 פחות 10 מתוך 10. אנחנו נקבל 2 חלקי 10, שוב פעם הכל זה כפול 100, כי אנחנו צריכים באחוז. 110 התקזזו, קיבלנו 20. ולכן נוכל לסמן את תשובה 2.